יום אחרי יום צעירים נופלים כמו דומינו, השכונות הישנות זהות לפאבלות של טורינו, נרקומנים מעשנים סמים זולים קונים אותם בקילו, מושפעים גרדים סיגריות מפיקדון של בירות, קטינים כלואים ואין עתיד באופק, שיקורים בחמישי שותים עד שמאבדים את הדופק, החצי השני בפנימיה על כדורים של אטנט, סובלים מתופעות לוואי, לוחצים ידיים עם המוות, פורצים קומה שלישית עם סולמות וחבלים, כי בבית ספר לימדו אותנו לשחק שוטרים וגנבים, אצלנו בשכונה מתנת בר מצווה זה מעצר בית, הפוכים מתחת לבלוק, מעפילים ראשים של נייס, הרסים חשמל באופניים, מחביאים את הפחד מתחת כובעים של נייט, בחורים טובים שלא מרימים ידיים, איתות לעזרה דוקרים לך ברגליים, המנה יקלת הבורח, הוא ירה פעמיים, הוא רצח את הילד, הוא סגר את העיניים, במשפט הוא צודק, הם לוקחים את החוק לידיים, סתם אני צוחק, הם פשוט שמים עלינו